שלום וברכה. אנחנו נמצאים בתוך חודשי תמוז, בין המצרים. רוצה לגעת אולי באיזה נקודה חשובה בעבודת השם שאפשר לקחת בימים האלה. בני שכר, בספרו שמדבר על מאמר חודשים, אז הוא מביא את העניין של חודש טבת, תמוז, כחודש חשוב מאוד מעבודת השם, שדווקא מתאימה גם לתקופה שלנו, בכלל הדור שלנו, וזה העבודה של חודש תמוז, עניינה, ככה כתוב, עניינה העיניים. כן, הוא מביא מספר יציאה, כמובן אנחנו לא מבינים הרבה, אבל הוא מביא שחודש תמוז, כתוב ככה, ימליך עוד חד בראייה וקשר לו כתר וכו', וצר בהם סרטן, בעולם מתמוז בשנה. הוא מביא שתמוז זה כנגד העיניים, אחר כך הוא אומר שגם קצת אב יש הבחינה של העיניים, תמוז זה חד, אב זה תת, לכן יש פה את הצירוף של עוד חד. ובעצם אלה חודשים באמת קשים מאוד. עכשיו, מה העבודה נדרשת בחודשים האלה? אז כתוב, יש את העבודה של העיניים. חשבתי, מהי העבודה של העיניים? יש תורה מאוד מאוד מעניינת בליקוטי מוהר"ן, תורה ע"ו, שהיא מדברת על הקשר קצת שונה, שמדברת על הביטחון בהשם, אבל דרך שם אולי אנחנו נוכל לקחת דווקא פרט מאוד מאוד חשוב לעבודת העיניים. הוא מדבר שם, רב נחמן, על המושג של ההסתכלות. כשאדם מסתכל על משהו, צריך לדעת שכל מה שאתה רואה, מה שאדם רואה, זה רק בזכות כביכול האור החוזר. משהו, זאת אומרת, כאילו היום, כשאדם מסתכל על משהו, כדי שיקלוט המשהו, אז העין כביכול שולחת, נקרא לזה, איזה קרנה, איזה קרן כאילו מסוימת לחפץ, והאור שחוזר מהחפץ אל העיניים, זה מה שנקלט במוחנו. מביא רב נחמן, שאם יהיה איזה משהו שמעבירים לאדם במהירות, אז אולי העין ראתה, אבל היא לא הספיקה לקלוט את הדבר. זאת אומרת, יש איזה חוסר קליטה בדבר. זאת אומרת, האור חוזר וחוזר אליו. זה היום גם בפיזיקה יחסית ידוע כדבר נכון. ובעקבות כך, אנחנו נדבר על מידת הביטחון, שבו האדם בעצם, שהוא מסתכל לקדוש ברוך הוא יכול ליצור מציאות. זאת אומרת, אנחנו במידת הביטחון, אותם מתלבטים, מה מידת הביטחון? נשנה מציאות, יוצרת מציאות וכו'. אז רב נחמן, בצורה הזאת של ההתבוננות, שהאדם על ידי העיניים שלו, על ידי ההסתכלות שלו, בעצם מה שהוא חוזר חזרה אליו, זה מה שהוא קולט, אז בעצם ככה הוא מסביר במידת הביטחון. עכשיו לא נרחיב בהסבר של מידת הביטחון, אבל ניכנס אולי להסבר של עבודת הראייה בתמוז. מהי שמירת העיניים? למה היא כל כך חשובה? לפי ההסבר הזה, התורה הזאת זה דבר מאוד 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 יסודי. וידוע התורה של רב נחמן שאומרת, תחשוב טוב, יהיה טוב. המחשבה טוב יוצרת מציאות. אבל אולי אפשר להגדיר גדרה יותר חשובה, הראייה יוצרת מציאות. בצורה יותר קיצונית. כשאדם מסתכל על משהו לא טוב, זה לא רק שהוא נוצר לו אור חוזר והוא קלט משהו לא טוב בנפש שלו, אלא יכול להיות, זה באמת ככה משמע, שכביכול אתה יצאת, אתה נתת תוקף למראה הלא טוב שהאדם אחר עשה. זאת אומרת, אדם מסתכל על משהו לא טוב, זה לא רק שהוא כביכול, טוב, המציאות היא קיימת, ואני הסתכלתי על המציאות, אז קצת נפגעתי. אלא בעומק, כל עין שמסתכלת באותו מראה, היא בעצם שותפה מסוימת לראייה הזאת. היא שותפה מסוימת למעשה הזה. אנחנו לא, כביכול אומרים, טוב, המעשה קיים, ואני רק מחליט אם אני משתמש, מצטרף אליו או לא, אלא בעומק, שמירת העיניים זה הכרה פנימית שאתה מסתכל על משהו ואתה מקבל ממנו כוחות, כי אין מציאות של משהו שאתה מסתכל עליו ואתה לא משתנה קצת. אבל הקבלת כוחות היא משפיעה גם על החלק החיצוני אליך, גם על אותו מעשה, אותו דבר משתנה על פי הראייה הזאת. אנחנו הרבה פעמים אומרים, מה זה משנה אם אני, אפילו בלשון הרע, מה זה משנה אם אני אשמע את הלשון הרע או לא, המעשה קיים. דע לך, כל שמיעה, שמיעה, כל דבר שמגיע אליך, אם זה דרך ראייה, אם זה דרך שמיעה, לא משנה איזה דרך, ברגע שיהודי נוסף קלט את הדבר, או דבר המציאות קלט את הדבר, הדבר שלא קשור ליהודי השני, אבל הדבר שאני שמעתי שיהודי אחר עשה, בגלל שאני שמעתי, בגלל שאני ראיתי, בגלל שאני נפגשתי עם הדבר, באותו רגע הדבר האחר מתחזק כוחו. הוא אומר, אם זה התחזקות של האחר ועושה דבר טוב, אז ודאי שמצווה לשבח את הדבר הטוב, כי על ידי שאני מתחבר וקולט באור חוזר את הדבר הטוב, אז בעצם חיזקתי את הדבר הטוב. אבל אם חס ושלום אנחנו עושים פה ראייה אסורה,
דבר לא טוב, אז שמירת העיניים גורמת, בגלל שאנחנו לא שמרנו על העיניים חס ושלום, גרמנו שבעצם יתחזק הדבר. יתחזק הדבר לא טוב. ואם נסכם, תפקידנו בימים האלה, כמובן שהתיקון של חטא המרגלים היה ביתור, הם ראו לא טוב, הם החליטו ליצור מציאות רעה. האור חוזר שלהם, התרגום שהם יצרו למציאות הוא רע, הם נפגשו והחליטו להיפגש עם רע, אז מילא אנחנו גם נשמור על עצמנו, וגם אם נראה רע, לא נסתכל עליו, ועל ידי זה לא ניתן למציאות הרע להשפיע על העולם, ואז מילא כל הרשעה כאשר נתכלה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא שאנחנו ימים טובים, יהפוך אותנו ימים לששון ושמחה. שבת שלום.